להיכנס איתה את הסדר. אז הערב נורא מרגש, חיכינו לו המון זמן. אני חושבת שהיו ימים שזה היה רחוק מנשוא, ולא ידענו מתי זה כבר יקרה ומתי זה יגיע. אז ברוך השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לערב הזה. אמן. זה היה הדבר הכי טבעי בעולם, שצוות אפרתי יהיו חלק מבית המחר. כי צוות אפרתי זה בית. הם רגילים לאוכל של בית, הם רגילים שההורים שלהם על החורים יום ולילה, הם רגילים שאבא אפרתי כל היום מטפל בהם ודואג להם ומפנק אותם. אז הדבר הכי טבעי זה שצוות אפרתי יהיה חלק מבית המחר, יצטרף אליו ויצטרפו אליו עוד אנשים והם יהפכו ביחד ככה לאיזה משפחה גדולה של בית המחר, של בית האח הגדול, אני לא יודעת מה קרה שם, או דירה להסתיר לחילופין, זה גם יכול להיות. השכנים טובים בעיניהם זה ודאי, כל קומה והשכנים שלה, השכנים שהיו שם לפני כנראה פחות טובים בעיניהם, אבל בית המחר זה היה כזה שם דבר. אבל לפני שנהיה בית המחר, ולפני שזה היה מין ללה לב, ויותר עזה לב נראה לי, הם היו